אז קודם כל סליחה. אם הכל הולך כמו שתכננתי, אז עכשיו את יושבת עם הדיסק שהשארתי לך, ואוכלת מהשוקולד שצירפתי עליו בשביל ההתחנפות. תאבון חמודה. פעם אמרת לי, כשדיברנו על אחת האקסיות שלי, שמרוב שאני עמוס בכוונות טובות, אז לפעמים אני נוטה... בקיצור, אני מקווה שזה לא המקרה עכשיו. אז מה שאני עושה בעצם זה מתנצל מראש על כל הסרטים שאת הולכת לעבור בגלל הכוונות הטובות שלי. הפעם מדובר בסרט שאני הולך לעשות. עלינו. כאילו לא עלינו. בהשתתפותנו. אני הולך לנצל את זה שאת כבר די רגילה לזה שאני מצלם אותך כל הזמן. ולייצר סרט חצי דוקומנטרי, חצי עלילתי. הסיפור הוא על בחור, שאותו אני אשחק, שמחליט להיפרד מחברה שלו, שכמובן את תגלמי, ללא ידיעתך. הסרט יצולם מנקודת מבט שלי, כשהסרט מתחיל בשוטטות לילית שלי. בעיר. מתהלך ללא מטרה. הכוונה שלי בקטע הזה תהיה להעביר את התחושה שהדמות שלי חובה. שהביחד הוא בעצם לבד. מין תחושת בדידות שלכאורה רובצת עליי בעקבות משבר לכאורה בזוגיות שלנו. ואני אנסה לתפוס זוג אחד שנראה מאושר בשביל כאילו להראות איך הקשר בינינו היה אמור להיות. ואז אני אתיישב על ספסל, אולי בתחנת אוטובוס, ואתקשר אלייך ואוודא שאת מגיעה אליי הלילה. ואז אני אגיע הנה ואסדר פה קצת, הבאתי פנסים בשביל להעיר קצת את החדר ואת הכניסה לדירה. עכשיו, רבע שעה בערך לפני שתבואי, אני שוב אתקשר אלייך ואבקש ממך להביא לי סיגריות, כי בדיוק נגמרו לי. ואני גם מבקש ממך להתקשר אליי כשאת חונה, כדי שאני אוכל לצלם אותך. מהמרפסת, נגיע אליי. למרות שאני אדע ככה בדיוק מתי את מגיעה, אני אתן לך לצלצל בפעמון יותר מפעם אחת. ואם תתעצבני ותדפקי בדלת, זה יהיה מעולה. כשאני אפתח לך את הדלת, את בטוח תגידי לי משהו על זה שהגיע הזמן שיהיה לך עותק של המפתח לדירה שלי, כי אנחנו כבר שנה ביחד, ואם אנחנו לא גרים ביחד, אז לפחות זה. ואז את תחייכי, תנשקי אותי ותגידי משהו כמו יש לך מזל שאני אוהבת אותך. ואני אשתוק. גם אחר כך, כשאני אגיע לחדר, אני לא אומר מילה. אני אפילו לא אשאל אם את רוצה לשתות משהו. זה כבר בטוח ילחיץ אותך. ואת תשאלי אם קרה משהו. מה, קרה משהו? ואני אגיד לך לא. לא קרה כלום. ואז אני אתיישב מולך, ואני אוציא שטר של 20 מהכיס, אניח אותו על השולחן, ואני אגיד לך שזה בשביל הסיגריות. ואת תביני שמשהו לא בסדר. מה קרה? ואז אני אמשיך לשתוק. כדי להעביר לך
שמשהו באמת לא בסדר. מי איזה חיוך? נו, אני תסגור את המצלמה. לא סוגר. אפשר להביא לי סיגריה? ואת תתחילי להיבהל, כי את לא זוכרת מתי שתקתי כל כך הרבה. אני אשתוק עוד קצת, בשביל למתוח את הרגע. רגע, אני עוד דקום. ואז אני אגיד לך שלא טוב לי. שאני חושב כבר הרבה זמן למה לא טוב לי. ושאני חושב שאנחנו צריכים להיפרד. סביר להניח שיהיו כמה שניות של שתיקה כשאת תעכלי את מה שאמרתי, ואז את תתחילי לבכות. אני לא אתן לך לבכות יותר מדי, כי אני אוהב אותך מתוקה. אני אקום, ואני אנשק אותך, לא, ואני אחבק אותך. לא. מאמי. מאמי, מאמי. מאמי. מאמי, בואי הנה. למה ככה? ואני אסביר לך שהכל היה בשביל הסרט שלי. אתה חייב ליישם על הסיגריות. 15. ואת תסלחי לי. בסוף את תסלחי לי. כי את אוהבת אותי. למסור לאבא שלך חדש. את לא הולכת. מאמי, מאמי. מאמי. ואם הכל ילך לפי התוכנית, זה הולך להיות אחלה סרט, מאמי. תהיי גאה בי. אז יאללה, שיהיה בהצלחה. אוהב אותך.